חזק ואמץ, כבוד הרב. שם האדם לשמחה. חגים וזמנים לששון. טוב, נאמר קצת דברי אגדה, ככה, כפי שיספיק הזמן. השעון פה מולי מכוון? השעון מולי מכוון. כן, בסדר. איך? כן, בסדר. טוב. התורה אומרת, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, ענף עץ אבות וכו' וכו', ושמחתם לפני השם אלוקיכם. הפשט של הפסוק משמע, מה הסיבה שאנחנו לוקחים ארבעת המינים? בשביל לשמוח לפני השם. אמנם הגמרא במסכת סוכה אומרת שהסיבה שנוטלים מנענים את ארבעת המינים ונוטלים אותם לארבעה רוחות, זה בשביל לבטל רוחות רעות וטללים רעים, אבל למעשה פשט הפסוק של התורה, וכך מסבירים גם כמה ראשונים, שמטרת לקיחת ארבעת המינים זה בשביל לשמוח לפני השם. איך שמחים ארבעת המינים לפני השם? עצם זה שאנחנו לוקחים את ארבעת המינים ומנענים אותם לארבע רוחות השמיים מעלה ומטה, יש בזה שמחה לפני השם. בפרט זה מסתדר יותר עם המנהג של האשכנזים. יותר מסתדר עם המנהג של האשכנזים, שהם מקסקסים את הלולב. את ארבעת המינים כשהם מנענים אותו, ממש מנענים אותו בצורה כזאת, זו צורה של שמחה. כן, אז זה יותר מסתדר עם פשט הפסוק, שארבעת המינים נטילתם בשביל שנשמח לפני השם יתברך. כן, בזמן שבית המקדש קיים, כל שבעת הימים היו מן התורה והיו שמחים לפני השם כפשוטו, ממש אלוהים, כמו שיש דין, לעלות שלוש רגלים בשנה לפני השם, לבוא, לראות את כל היופי, את כל כלל ישראל, באחדותם, והיו רואים את פני השם ושמחים לפני השם. אבל יש לנו עוד עניין שהמשניות בסוף מסך סוכה מזכירות, וגם הגמרא שם מדבר על זה בעריכות, עניין של שמחת בית השואיבה, שזה שמחה מיוחדת שהייתה ממוצאי החג, בכל לילה היו עושים שמחה גדולה לפני השם, בעזרת אנשים של בית המקדש. למה שמחת בית השואיבה? אז שני טעמים הגמרא אומרת, או בגלל ששם היו שואבים את המים, היו שואבים את המים לפנות בוקר כדי לנסך את המים לפני השם במזבח, או ששם היו שואבים רוח הקודש. בית השואיבה, ששם היו שואבים רוח הקודש. למה? כי הגמרא אומרת שאין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצווה. כלומר, אדם שרוצה שהשכינה תשרה עליו צריך גם להיות שמח, אבל גם שהשמחה הזאת תהיה שמחה של מצווה דווקא. למה? כי שמחה שהיא אינה שמחה של מצווה היא לא שמחה אמיתית. הרמב״ם כותב דבר מאוד מעניין. הרמב״ם אומר, כשהיו רוקדים לפני השם בבית המקדש בשמחת בית השואיבה, החכמים הגדולים היו רוקדים במרכז וכל העם עומדים מסביב ומסתכלים עליהם. כך כותב הרמב״ם. לכאורה נשאלת השאלה, מה העניין שהחכמים דווקא ירקדו במרכז המעגל וכל העם יושב ומסתכל עליהם מסביב, וכי שאר העם אין להם מצווה לשמוח לפני השם? התשובה היא על פי משל, מעשה שהיה לפני הרבה שנים באיזה חסיד אחד שהיה לו אדמור גדול, והוא כל שאלה שהיה לו בחיים היה שואל את האדמור, היה שואל אותו מה לעשות בוקר, מה לעשות ערב, מה לעשות חג, מה לעשות שבת, כל דבר לא זזה ידו מתוך ידו של האדמור. כל דבר קטן וגדול הולך לשואל את האדמור מה לעשות. אומר לו על ימין שהוא ימין, על שמאל שהוא שמאל, על שמאל שהוא ימין, על ימין שהוא שמאל. כל דבר עושה כפי מה שמורה לאדמור מאלף ועטב. אין בעניינים רוחניים ואין בעניינים גשמים. והחסיד הזה היה רואה שכל דבר שהוא שואל את האדמור, האדמור הזה יודע היטב, לא מפספס שום דבר. כל דבר אומר לו כמו שצריך. וכל דבר שהוא אומר לו מתקיים. למה? היה לו רוח הקודש גדולה.
טוב, החסיד הזה, ברבות הימים, כל כך העריץ את רבו על הרוח הקודש שיש לו, איך שהוא יודע לתת לו כל דבר, עצה נכונה ותבונה רבה שהייתה לו, הלך לאדמור יום אחד, אמר לו, כבוד האדמור, אני ברוך השם חסיד שלך כבר הרבה מאוד זמן, שנים רבות, ואני רואה שיש לך רוח הקודש כל כך נפלאה, יש לי בקשה ממך, אם תוכל לתת לי את ההרגשה הזאת של רוח הקודש, לזמן מועט, אני רוצה להרגיש איך מרגיש אדם שיש לו רוח הקודש, זה דבר נפלא, הפלא ופלא, אתה יודע כל מה שקורה בעולם, כל דבר אתה יודע להגיד לי מה לעשות. אני רוצה להרגיש, לטעום את העמה של רוח הקודש. אמר לו, אדמור, זה לא בשבילך, אתה אדם פשוט, בקושי מתפלל, בקושי עובד את השם, מה לך ולעניין הזה שלו? תשאיר את הדבר הזה לגדולים וטובים ממך, מה אתה צריך רוח הקודש? תסתפק בדרגה שיש לך. טוב, החסיד הזה לא ירפא, ממשיך לבקש מהאדמור, כל פעם אומר לו, כבוד האדמור, תן לי להרגיש מעט, אני רוצה להרגיש מה זה רוח הקודש, זה איזה תחושה נפלאה הזאת. טוב, האדמור הזה ברבות הימים רבו הפצרותיו של החסיד הזה, אמר לחסיד הזה, תשמע, נעתרתי לבקשתך, הפצרת בי הרבה ואני כבר לא יכול לסרב לך. החלטתי, עכשיו אתה תצא לרחובה של עיר, במשך חצי שעה בדיוק על השעון, אני נותן לך תחושה להרגיש מה זה רוח הקודש. טוב, אמר לו תודה רבה, שמח, שמחה גדולה, יצא לרחובה של עיר ופתאום הוא רואה הפלא ופלא, כל מיני דברים שאנשים לא רואים בעין בשר, הוא עכשיו בעיניו הרוחניות שהרב נתן לו, רואה איך מתנהלים העניינים בעולם הזה. טוב, הוא הולך לאיתו ברחובה של עיר, פתאום את מי הוא רואה, לא פחות ולא יותר, את הרשע הכי גדול בעיר. את המאפיינר של העיר. כן, אחד מראשי משפחות הפשע, רואה אותו הולך ברחובה של עיר, מסתכל עליו, רואה אותו, חטף שוק. מה הוא רואה? הוא רואה שהרשע הגדול הזה, שכולם אומרים עליו שהוא רשע, על מה הוא חושב בראשו? הוא חושב על הרמב״ם, הוא חושב על תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, משניות, חמישה חומשי תורה, מה, ראשונים, אחרונים, גאונים, כל ספרות, חז"ל, הכל הוא פורס לנגד עיניו. התפלא, השתומם הדבר, האדם הזה, החסיד הזה, השתומם. איך ייתכן הדבר הזה, האדם הזה שכולם מחזיקים אותו לרשע כזה גדול, פתאום חושב כאלו מחשבות של צדיקים, לא פסיק פעומה מגרסה, ממש התפלא, הפלא ופלא, אמר, אתה רואה? היה כדאי לבקש מהאדמור את הרוח הקודש, תראה, האדם שחשבתי עד היום שהוא רשע, וכל העיר כולם מרננים אחריו שהוא רשע גדול, הנה אני ברוך השם יודע את האמת שהוא צדיק גדול. טוב, ממשיך ללכת ברחובה של עיר, אנה ואנה, רואה כל מיני דברים מעניינים, מוזרים, פתאום את מי הוא רואה? את הצדיק הכי גדול בעיר. זה שכל מי שיש לו איזה צורך של ברכה לאיזה ישועה או משהו, מיד רץ לאותו צדיק. טוב, רואה את הצדיק הזה, אבל מה? חשכו עיניו מראות. מסתכל על הצדיק, מה הוא רואה במחשבות שלו? השם הרחם, מחשבות אבן. חושב על אישה פלונית, על אישה אלמונית, איך היא נראית, איך היא זה. הזדעזע כולו, זה זעזוע עמוק ונורא. איך ייתכן הדבר הזה? הרשע הגדול שראיתי, שכולם מחזיקים אותו רשע, אני רואה, הוא חושב כל היום על ראשונים, אחרונים, בבלי, ירושלמי. ואילו הצדיק הגדול הזה שכולם משבחים אותו שהוא צדיק גדול, פתאום הוא חושב מחשבות אבן, מחשבות הרהורים רעים, השם הרחם. הוא כולו היה מזועזע עד עמקי נשמתו, רץ בריצת אמוק לאדמור, אמר לו, כבוד האדמור, תעשה לי טובה, הספיק לי כבר מה שנתת לי. אני לא רוצה את הרוח הקודש הזה, תיקח ממני. אין לי עכשיו חשק להמשיך לחיות בכלל. איבדתי את האמון שלי בבני אדם. הצדיק הכי גדול שיש בעיר, מתברר שהוא הרשע הכי גדול בעיר. והרשע הכי גדול בעיר, מתברר שהוא הצדיק הכי גדול. עולם הפוך ראיתי. עליונים למעלה ותחתונים עליונים למטה ותחתונים למעלה. טוב, האדמור אמר לו, תירגע. אני אמרתי לך, אמר לו האדמור. אמרתי לך, עזרתי אותך, זה לא בשבילך הרוח הקדוש הזה. בשביל מה היית צריך את זה? אבל אם כבר ראית, בוא אני אסביר לך, אני אשקיט קצת את נפשך, אל תדאג. אתה לא ראית נכונה. אמנם ראית מה שראית זה נכון, אבל לא פרשנת את מה שראית בצורה הנכונה. הוא אומר לו, זה הרשע הגדול הזה, נכון שהוא רשע גדול, גוזל, חומש, נועף, עושה מעשה רשע עד בלי
חוק ורשע. כן, אבל הוא, בנוסף לכל מעשה הרשע שלו, הוא איש סוחר. הוא מרוויח הרבה כסף. וחלק מהמסחר שלו זה שהוא סוחר בספרים. הוא כל היום מוכר ספרים. אז הוא כל היום חושב בראש, הרמב״ם הזה עכשיו שקניתי, הבאתי מהדורה חדשה, כמה אני אמכור את זה? 900 אני אמכור את כל הסט או 1,000? והתלמוד בבלי, כמה אני אמכור אותו? 2,000, 2,500? תלמוד ירושלמי, כמה אני אמכור? 5 חומשי תורה, כמה אני אמכור? משניות, כמה אני אמכור? הוא לא מעניין אותו בכלל מה כתוב בבבלי, מה כתוב בירושלמי. מה שמעניין אותו זה רק כמה כסף הוא ירח מהכסף הזה, ויוכל לממן בזה את מעשה הפשע שלו. טוב, זה הרשע. נו, ומה עם הצדיק הזה? מה תגיד? הוא חושב כאלו מחשבות אבן. אמר לו אדמור, תשמע, הצדיק הזה, נכון שהוא כל היום עוסק בתורה, מצוות, מעשים טובים, הוא באמת צדיק מאוד מאוד גדול. לא סתם אנשים אומרים שהוא צדיק. אבל הוא בנוסף לכל, הוא שדכן. כן, הקדוש ברוך הוא כתוב שהוא יושב ועושה, כמו הוא עושה? יושב מזווק זיווגים. זה לא פשוט לשדך איש לאישה. והוא, לשם שמיים, משדך אנשים לנשים. והוא מוכרח, כשהוא רואה איזה אישה, אומר, אישה גבוהה, מתאימה לאיש הגבוה. אישה שמנה, מתאימה לאיש השמן. אישה כזאת, מתאימה לזה, זאת חריפה, מתאימה לחריף. זאת תמימה, מתאימה לתמים. כל אחד לפי עניינו. אז הוא חושב על נשים כדי לשדך להם שידוכים. מחשבותם הם לשם שמיים. אמר לו, זה ככה, יופי, ברוך השם. טוב שהרגעת אותי, אני כבר חשבתי שאני לא יכול יותר לסמוך על אנשים. אמר לו, התורה, אמרתי לך, לא מספיק שיהיה לך רוח הקודש, לא מספיק שיהיה לך כוח של רוח הקודש. אתה צריך גם לדעת איך להסתכל ברוח הקודש הזה שאתה רואה. זה המשל. הנמשל, בחג הסוכות, כתוב, כמו שהגמרא אומרת, שבשמחת בית השואבה, היו רוקדים לפני השם וזוכים לקבל רוח הקודש על ידי שרוקדים לפני השם ושמחים לפני השם, כמו שהגמרא אומרת, שאין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. אבל אם כל אחד יבוא וירקוד לפני השם ויקבל רוח הקודש, השם מרחם. מה אנשים יעשו עם רוח הקודש שלהם? לכן אומר הרמב״ם, מי רוקד במרכז המעגל? דווקא החכמים הגדולים הם אלו שרוקדים במרכז המעגל. למה? כי הם יקבלו רוח הקודש, ידעו מה לעשות עם הרוח הקודש שיש להם. אבל אם כל אדם עכשיו, שהוא כל השנה מתנהג ברשעות, עכשיו יבוא וירקוד בבית המקדש ויקבל רוח הקודש, השם מרחם, הוא יעשה עם רוח הקודש הזה, כן? תראו כמה, כן, יש מקובלים למיניהם, שאפילו רוח הקודש אין להם, כמה הם מונים את העם ומוליכים את העם שולל בשביל הרוח הקודש אין להם. אז אם חלילה איזה אדם רשע, גם יהיה לו כוחות של רוח הקודש, והוא לא יודע איך להשתמש בהם, אז הוא עלול רק להזיק לבריות. לכן אומר הרמב״ם, רק מישהו חכם גדול בתורה, יכול לרקוד במרכז המעגל של בית המקדש, בעזרת אנשים שמה, על ידי זה יקבל רוח הקודש ויהיה לו מה לעשות עם רוח הקודש. אז זה אנחנו, הימים הללו, אפילו שאין לנו בית המקדש שחרב בעבוננו, אבל עדיין יש לנו אפשרות לזכות לדרגת רוח הקודש כפי מה שהקדוש ברוך הוא נתן בדורנו. גם בדור שלנו אנחנו צריכים, מה זה רוח הקודש? זה רוח של קדושה, שאדם יודע איך להתנהל בחיים, אדם יודע איזה מצוות לעשות, איזה מצוות לא לעסוק, איך ללמוד, מה ללמוד, זה צריך הרבה סייעתה דשמיה. ואז ממילא, אם אדם בימים האלו מנצל את שמחת החג ואת שמחת בית השואבה ושמח לפני השם כמו שצריך, אז ממילא הוא בעזרת השם יזכה לרוח הקודש וידע איך להתנהל. ידוע שכתוב בזוהר הקדוש, גם הספרים הקדושים, שארבעת המינים רומזים לאיברים של האדם. האתרוג דומה ללב, הלולב זה כנגד העמוד השדרה של האדם, הערבות זה השפתיים, וההדס זה כמו העיניים. אני שואל את השאלה, אם ההדס זה כנגד העיניים, אז למה יש לנו שלושה עלים בכל הדס? זה המינימום שצריך בשביל שההדס יהיה כשר. לכאורה מספיק שני הדסים. למה צריך שלושה עלים בכל הדס? אז אומר, כתוב בספרים, שיש שתי הדסים כנגד שני עיניים, ויש עוד הדס אחד נוסף כנגד עין השכל. דהיינו, לא מספיק שהאדם יש לו עיניים לראות, כן, ברוך השם, אדם מתפלל כל הזמן שהקדוש ברוך הוא ייתן לו עיניים בריאות, שהוא יוכל לראות כמו שצריך. אבל לא מספיק שהאדם רואה מה שהוא רואה. הוא צריך גם לדעת איך לפרש את מה שהוא רואה. כן, המסילת ישרים כותב,
רבנו החיים משה לצאטו, הוא כותב, יש שני סוגי עיוורים. יש עיוור שהוא לא רואה בכלל בעיניים שלו. העיוור הזה הוא יחסית במצב טוב. למה? הוא יש לו או שיקח איזה מקל, או שיקח כלב גישוש, או שיקח אדם שיעזור לו. הוא יודע שיש לו בעיה, הוא יודע שהוא לא רואה, אז הוא יודע איך להינצל מהבעיה הזאת. הוא לוקח עזרה מאנשים אחרים. אבל יש עיוור יותר גרוע ממנו, אומר מסילת ישרים. זה עיוור שהוא רואה, אבל הוא לא יודע מה הוא רואה. כגון, הוא אומר משל, לאדם שהולך בשעת עלות השחר, הוא רואה עמוד, הוא חושב שהוא אדם. או שהוא רואה אדם, הוא רואה שהוא עמוד. אז הוא רואה, אבל הוא לא רואה, הוא לא יודע לפרש נכון, הוא לא רואה מספיק טוב. אדם כזה הוא במצב יותר גרוע. למה? כי הוא לא, אין לו תסייעתא דשמיא לראות כמו שצריך. אז לכן בימים הללו לא די שאנחנו נזכה בעזרת השם על ידי השמחה לרוח הקודש ולקדושה. אנחנו צריכים להתפלל שגם הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לראות כמו שצריך את מה שאנחנו רואים. לפרש את כמו שצריך את מה שאנחנו מפרשים. ואיך אנחנו יכולים לזכות לזה, לרוח הקודש אמיתית, שנוכל לפרש טוב את מה שאנחנו רואים, זה רק על ידי עסק התורה. רק על ידי לימוד התורה, אדם יכול לקבל עצה ותבונה, לדעת ללכת בדרכים ישרים, לעבוד את השם כמו שצריך. יהיה רצון שבאמת נזכה בחג הזה לשפע של שמחה ורוח הקודש, ובריאות התנה ונערה מאלה, אמן ואמן. נגיד משהו בעניין המועד, עניין ההלכה. קודם כל, הערה אחת חשובה ששמתי לב אליה, ידוע שיש מחלוקת בסוכות שהרבה אנשים עושים מחוץ לבית שלהם. כן, היום יש לצערנו בעיה גדולה של צפיפות אוכלוסין. זה לא לצערנו, לשמחתנו, ברוך השם, שעם ישראל הולך ומתפתח. אבל בסוכות יש בעיה, לא לכל אדם יש את האפשרות לבנות סוכה בתוך הבית. מה עושים הרבה אנשים? בונים סוכה מחוץ לבית. אז מי שיכול ובונה סוכה כמו שצריך, עם דפנות, מעץ, בצורה מסודרת, אז יפה מאוד, זה מצוין, זה סוכה מעודרת, אין בזה שום פקפוק, הכל טוב ויפה. אבל יש הרבה אנשים שבונים סוכות שנקרא סוכות של לבוד, מה הכוונה? יש דיון בפוסקים, סוכה שאני שם לה רק דפנות של בדים. אני לא שם לה דפנות של עץ. האם הדפנות האלו קשרות או לא? דעת החזון איש ידוע שהדפנות של בד הן קשרות לסוכה. רק מה בתנאי אחד, שלא יתנענעו יותר משלושה טפחים לכל צד. דהיינו, אם אתה מותח אותם כמו שצריך, גם אם זה זז קצת ברוח, לא נורא. לדעת החזון איש, הסוכה הזאת היא קשרה ואפשר לברך עליה לשב בסוכה. אבל דעת המשכנות יעקב, וכך משמע בכמה ראשונים, וכך פוסק גם רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, שסוכה, אפילו אם הסדין הוא מתוח והוא לא זז מרחק גדול, עצם זה שהוא מתנענע קצת ברוח, זה כבר נקרא דופן שהיא לא ראויה להיות דופן של סוכה, וממילא הסוכה הזאת שהיא בנויה אך ורק מדפנות של בד, הסוכה הזאת פסולה. אי אפשר לברך שם לשב בסוכה. כן? לכן הרב עובדיה אומר, אי אפשר לבנות סוכה מבדים. אגב, הערה צדדית אני אומר, שפשוט לשון מרן בשולחן ערוך, בסימן תף רש למד, משמע קצת דווקא כמו החזון איש. כי מרן כותב שמה, שטוב להיזהר לא לעשות את הדפנות מבד, כדי שלא יתנתקו הדפנות מהבד, ואז הסוכה תהיה פסולה. משמע, מדברי מרן, שרק אם הדפנות של הבד יתנתקו לגמרי, אז הסוכה פסולה. אבל אם הדפנות של הבד לא התנתקו, אפילו שהן מתנענעות קצת ברוח, משמע, לשון מרן משמע שזה לא פסול, אבל לכל פנים, כמה אחרונים הבינו לא ככה. הבינו את מרן לא ממש כפשוטו, אלא שבאמת, כל שהרוח קצת מזיזה את הדפנות אנה ואנה, אפילו שהן לא מזיזות אותה מרחק גדול, הסוכה הזאת, הדפנות האלו הן לא ראויות לדפנות של סוכה, וממילא, הסוכה פסולה. אז מה עשו? המציאו לפני, אני חושב, בערך 20 שנה. איך? בערך 20 שנה, אני חושב, המציאו סוכות של לבוד. מה הכוונה לבוד? יש לנו כלל בהלכה, שאם יש מרחק בין קרש לקרש, או בין דופן לדופן, מרחק של שלוש טפחים בין אחד לשני, יש דין של לבוד שזה נחשב כאילו זה מחובר. למה?
הפסק של אוויר של פחות משלושה טווחים, הוא לא פוסל את הדופן לסוכה. אז ממילא מה עושים? הדופן המינימלית שצריך לסוכה, 10 טווחים. זה הגובה של סוכה. אם הדופן של סוכה זה 10 טווחים, אז לוקחים 3 חוטים חזקים טובים, כן? לא חוטים שהם עצמם התנענעו ברוח, כי בזה לא הרווחנו כלום, אלא צריך חוטים חזקים שהם נקשרים טוב לסוכה, ואז מותחים 3 חוטים בגובה שבסך הכל זה מכסה לנו 10 טווחים, כן? ואז יש בין חוט לחוט אין יותר מ3 טווחים, ואז ממלא יש לנו דין של עבוד, ואז יש לנו מספיק שיש 3 דפנות כאלו, הסוכות האלו בדרך כלל יש גם 4 דפנות כאלו, ואז ממלא הסוכה קשרה מדין לבוד. זה המצאה שהמציאו, ואז ממלא יוצאים ידי חובת כולי עלמא. כלומר, גם מי שמחמיר שלא לעשות סוכה מדפנות של בד, אם עושים את הלבוד הזה, יוצאים ידי חובה אליבא דכולי עלמא. אז קודם כל צריך לדעת שהרמ"א כותב בהלכות סוכה, שלכתחילה לא כדאי לעשות סוכה על פי, כי יש כמה וכמה הלכות בהלכות סוכה, הלכות, הכוונה הלכה למשה מסיני, בהלכות סוכה שמתירים לעשות את הסוכה בצורה לא כל כך רגילה. יש לנו דין של לבוד, יש לנו דין של דופן עקומה, יש לנו עוד כמה הלכות שאפשר לעשות את הסוכה אפילו בפחות מ3 דפנות, בפחות מדופן מלאה. אומר הרמ"א, עצה טובה, כן, וזה רק עצה טובה, זה לא לעיכובה, שלכתחילה לא כדאי לסמוך את זה. למה? כי צריך להיות בקיא מאוד גדול בהלכה בשביל לדעת שהסוכה נעשתה כדת וכדין. לפעמים אדם מאבד פרט אחד בהלכה, והוא הסוכה שלו פסולה. וזה חבל, כל 8 ימים, הוא גם מאבד מצוות עצה דאורייתא של ישיבה בסוכה, וגם מברך ברכות לבטלה של יישב בסוכה. אז לכן אומר הרמ"א, עדיף לבנות סוכה כהוגן עם 4 דפנות, כלומר למעט הדלת כניסה, כמו שצריך, כהלכתה, בלי להסתמך על הלכה של לבוד ודופן עקומה וכו' וכו'. אבל למעשה מי שאין לו אפשרות, איך? כן, כן. בסדר, אז זה בשביל זה צריך להיות על מתחם גדול. לא כל אדם בקיא, ולפעמים גם אדם שהוא באמת בקיא, לפעמים יכול לשכוח איזה פרט. כי צריך לאחוז ראש, בפרט אם תרודים בערב החג, לפעמים לא שמים לב לאיזה פרט בהלכה. אחרי יומיים 3 שאתה יושב בסוכה, פתאום אתה מגלה, מזמין איזה אורח שהוא גם תלמיד חכם, פתאום הוא אומר לך, תשמע, אתה יושב בסוכה פסולה. חבל, אז לכתחילה אין עניין, ברוך השם יש לנו שפע היום. אדם יכול לקנות סוכה למשך שתחזיק לו למשך 10 שנים. אין בזה שום בעיה, אז לכתחילה לא להיכנס לזה. אנחנו מדברים על מישהו, השעה דחוקה לו, ואין ברירה, הוא מוכרח להסתמך על הדין של הלבוד. עכשיו, מה יש לעורר פה, הערה מאוד חשובה. למעשה ידוע שכמו שאמרנו, השיעור של לבוד זה 3 טפחים. כמה זה טפח מבחינה הלכתית? יש בזה מחלוקת ידועה בין גאוני ישראל עוד מדורות קודמים, אבל בדור האחרון שלנו ידוע המחלוקת הזאת בין החזוניש לרב חיים נאי. לדעת החזוניש, אמה היא בסך הכל 58 סנטימטר. כלומר, כמעט 60 סנטימטר. דעת הרב חיים נאי, שהאמה היא 48 סנטימטר. כלומר, כל דבר שאנחנו צריכים אמה במידות של תורה, יש בזה מחלוקת בין החזוניש לרב חיים נאי. עכשיו, ממילא כמה יוצא ששיעור של טפח? כי טפח זה 1/6 מהאמה. האמה יש בה 6 טפחים. אז הטפח, אם זה 1/6 מהאמה, אז זה גם תלוי במחלוקת של רב חיים נאי והחזוניש. החזוניש אומר שהאמה היא 9, שהשיעור של טפח זה 9.6 סנטימטר, כלומר קרוב ל-10 סנטימטר. הרב חיים נאי אומר, לא, הטפח זה 8 סנטימטר בדיוק. יש בזה אריכות דברים, איך יצא לכל אחד השיטה הזאת. אני רק אזכיר דבר אחד שכותב אחד מהאחרונים, יש ספר מנחת ברוך, אחד מחשובי האחרונים שהיו לפני בערך 100-150 שנה. הוא אומר, יש גמרא במסכת ערובין, דף מ"ח, הגמרא שם אומרת שגובה של האדם זה 3 אמות. ויש שם מחלוקת בראשונים, רש"י, תוספות, רשב"ם, כמה ראשונים מדברים בעניין. יש שם מחלוקת בין הראשונים, מערכה לקראת מערכה,
מה הכוונה שגובל של האדם שלושה עמות? האם הכוונה שזה כולל את הראש, או שזה לא כולל את הראש? אומר המנחת ברוך, שהמחלוקת של החזון איש והרב חיים עיני, היא תלויה במחלוקת הזאת של הראשונים. מי שאומר ששלושה טפחים, סליחה, ששלושה עמות זה גובה של האדם עם הראש, כמה בדרך כלל ממוצע של אדם עם הראש, זה בין 1.70 מטר למטר 1.80 מטר. אני מדבר על ממוצע. יש יוצא מן הדופן, יש, כן, שחקני כדורסל שהם גבוהים 2.20 מטר, ויש אנשים נמוכים שהם נמוכים מאוד, אבל הממוצע שיש זה בין 1.70 מטר למטר 1.80 מטר. אם ניקח 1.80 מטר, נחלק ל3, זה 60 סנטימטר. אז זה פחות או יותר כמו השיעור של החזון איש, שהאמה היא 58 סנטימטר. אבל אם נאמר שגובה של 3 אמות זה הגוף של האדם בלי הראש, אז כמה זה? נוריד מהגובה של 1.80 מטר בערך, נוריד את הראש, שזה בערך 20 עד 30 סנטימטר, אז זה בערך יוצא לנו 1.5 מטר. 1.5 מטר נחלק אותו ל3, כמה זה יוצא? 50 סנטימטר. אז זה כמו השיעור של האמה של רב חיים עיני, שזה שיעור של 48 סנטימטר של האמה. אבל כל פנים, מה שאנחנו מדברים עכשיו זה לא לגבי האמה, אלא לגבי טפח. אנחנו מדברים לגבי טפח, שהשיעור של הטפח הוא שיעור תלוי במחלוקת רב חיים עיני והחזון איש. לפי החזון איש, השיעור של טפח זה 9.6 סנטימטר, לפי הרב חיים עיני, השיעור של טפח זה 8 סנטימטר בדיוק. עכשיו, זה היה מחלוקת ידועה שעד היום. אבל בשנים האחרונות התחדש בעניין הזה חידוש. ולמה? הגמרא אומרת במסכת פסחים, דף קט"ז, שהשיעור של האמה, הגמרא שמה אומרת יחס שיש בין השיעור, הגמרא שמה לא מדברת על האמה, הגמרא מדברת על האצבעות, לעניין שיעור מקווה, שהשיעור של האצבעות יש לו יחס מסוים ביחס לשיעור רביעית. כלומר, הגמרא שמה נותנת שיעור רביעית, והגמרא אומרת שיעור רביעית זה 2.5 אצבעות על 2.5 אצבעות בגובה של בערך 3 אצבעות, שמה מבואר בגמרא. על כל פנים, יש יחס בין השיעור של האורך שאנחנו מדברים עליו, שזה אמות, אצבעות וטפחים, לבין השיעורים של הנפח, שזה רביעית, כזית, קבצה וכו' וכו'. עכשיו, אם יש נפח ביניהם, אז אנחנו יכולים לפעמים לדעת מהשיעור של הרביעית את השיעור של האצבעות וכן להפך. עכשיו, איך זה נוגע אלינו? במשך השנים, הרב חיים עיני, כשהוא ביסס את השיעורים שלו, שהאצבע זה 2 סנטימטר וטפח זה 8 סנטימטר, על מה הוא ביסס את זה? הוא ביסס את זה על השיעור של הדרהם. הרמב״ם שיעור של חלה נתן בדרהם, כן? הוא כתב הרמב״ם ששיעור של חלה זה תקף דרהם. ואז ממילא לפי זה אנחנו יודעים כמה זה יוצא באצבעות, והרב חיים עיני שיער בדרהם שהוא 3.2 גרם, ולפי זה יצא לו ששיעור של טפח זה שיעור של 8 סנטימטר. זה החשבון של הרב חיים עיני, הוא מבאר את זה באריכות, אני אומר את זה ממש בקצרה. עכשיו, בשנים האחרונות יש איזה חכם אחד, קוראים לו הרב יהודה מרגולין, הוא ירד למצרים ובדק שמה את השיעור הדרהם המדויק שהיה בזמן הרמב״ם. הדרהם שהרב חיים עיני דיבר עליו, איזה דרהם הוא דיבר? הוא דיבר על דרהם, כן, דרהם זה סוג של מטבע. הוא דיבר על דרהם שהיה בזמנו, שזה היה הדרהם הטורקי, שהם שלטו פה עד לפני 100 ומשהו שנה. אז הדרהם הטורקי באמת שרב חיים עיני הוא שהוא ראה, זה 3.2, 3.2 גרם. אבל החכם הזה שהלך למצרים, הוא בדק את הדרהמים שהיו בזמן הרמב״ם, ויצא לו שהדרהם הכי כבד שהיה בזמן הרמב״ם זה 3 בדיוק. אבל יש רוב הדרהמים שהיו זה 2.8 גרם. ואז ממילא לפי זה משתנה כל השיעורים. השיעור של החלה במקום שיהיה קילו 666 כמו שהיה אומר רב חיים עיני, יצא ששיעור חלה זה קילו 560. וממילא גם השיעור של האצבע משתנה. האצבע במקום שרב חיים עיני אמר שזה 2 סנטימטר, השיעור של האצבע האמיתי לפי הגילוי החדש של הדרהם יוצא שזה 1.8 או 1.9 סנטימטר.
אז האצבע היא פחות, וממילא גם הטפח הוא פחות, וגם האמה ממילא הוא פחות. אני הייתי בשילה, זאת אומרת, לפי כושרות המשכן. כן, כן. שילה קדומה, מה שנקרא. אתה מודד שמה, החצר יש את הגודל מסוים, חצר המשכן. כן. אתה יכול לדעת שם כמה זה אמה מדויק. כמה יש שם אמה, לפי מה שאומרים שם? כן. בדעתי, לא לפי חזריש. כן. יש בזה הרבה דיונים, החוקרים דיברו על זה בעריכות, העניין של השיעור אמה, כמה הוא, ויש בזה כל מיני ראיות לפה, ראיות לשם. למשל, אחד הראיות שהביאו אז בזמנו, זה אמר את זה אז, הרב שלמה גורן, כשהוא כבשו את העיר העתיקה, כבשו את העיר העתיקה של ירושלים, ונכנסו להר הבית, הוא מדד את הגודל של הר הבית, הגמרא, המשנה במסכת מידות אומרת שהגודל של הר הבית זה 500 אמה על 500 אמה. אז הוא מדד את האורך של כותלי הר הבית ויוצא ש-500 אמה זה לפי השיעור של החזון איש, שזה 68 סנטימטר. אז יכול להיות גם שבזמנם, לעומת זה, השילוח, כן, שאני חושב שהשיעור של זה 2000 אמה יוצא כמו השיעור של הרב חיים נאי. אז בעניין של החפירות הארכיאולוגיות יש קצת סתירות, אבל הדעה הרווחת בין החוקרים שחוקרים כל מיני חפירות ארכיאולוגיות זה כמו השיעור של הרב חיים נאי, כן? למשל גם מצאו בעיר אחת במצרים, מצאו ביצים עתיקות וראו שהביצים זה כמו השיעור של הרב חיים נאי, לא כמו החזון איש. גם יש עיר באזור יוון כמדומני, היא נקראת פומפיי, ששם גם מצאו, יש שם עיר שהתכסתה בלבה של הר געש. כן, ההר געש, אם הוא מתפרץ, אז הוא, כל הלבה שלו, הוא מכסה לפעמים ערים שלמות, ואז אפשר למצוא ערים שלמות שפשוט כאילו נעצרו באמצע הזמן שלהם, כי הגיע הלבה, אנשים לא יכלו לברוח. ואז ראו ממש, מצאו שם אנשים שלמים, בתים שלמים, הכל, למה? כי הלבה בכמות עצומה חיסתה ערים שלמות, ואז חופרים את הלבה, היום היא כבר קרה, אפשר לחפור שם, ואז החוקרים חופרים ורואים כל מיני מדידות שהיו בזמנם. ואז ראו גם שם, בעיר הזאת שנקראת פומפיי, שהשיעור של הביצים כמו השיעור של רב חיים נאי, שזה 55 סמ"ק. על כל פנים, מה שנוגע אלינו, שהשיעור של הדרהם שרב חיים נאי הסתמך עליו, הוא לא שיעור מדויק, והשיעור המדויק הוא פחות משלוש גרם לדרהם. אז זה משנה הרבה שיעורים, ובאמת, הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, בספר מאור ישראל על מסכת פסחים, שם בדף ממחד כמדומני, שם הגמרא מדברת על שיעור חלה, והגמרא שם אומרת שאסור לחלק שיעור של חלה לשתי שיעור, לשתי חלקים. למה? כדי לא להפסיד את המצווה של חלה. אז שם הרב מדבר על העניין הזה, ושם הוא אומר שמאחר שהתגלה השיעור של הדהרים, שהוא פחות מהשיעור של רב חיים נאי, אז ממילא שיעור חלה הוא פחות מהשיעור של רב חיים נאי. רב חיים נאי אמר ששיעור חלה זה קילו 666, והאמת היא שלפי 3 גרם זה יוצא קילו 560. כן, כי אם הרמב"א אומר שהשיעור חלה זה תף קוף קף דהרים, דהיינו 520 דהרים, אז ממילא אם נכפיל, מחילה, אם נכפיל את הדהרים ב-3, יצא לנו 520 כפול 3, 1560. זה שיעור של חלה לדעת הרב עובדיה. עכשיו, השאלה למה הרב עובדיה אמר שזה 3 בדיוק? הרי גילו הרבה דרימים שהם גם פחות מ-3. חלק מהם גם 2.8. אז אולי בגלל ששיעור חלה זה שיעור דרבנן, הרב הקל בעניין הזה שיהיו שיעור יותר קליט, שיעור יותר קל, שזה שיעור עגול של 3 דרים, ואז יצא קילו 660, סליחה, קילו 560, במקום להסתבך עם 0.8, וכולי וכולי. טוב, אבל כמו שאמרנו, השיעור הזה משפיע, השיעור של הדרהמים משפיע גם על השיעור של האמות. ובאמת יש הרבה ראיות שהשיעור של האמה של הרמב״ם הייתה יותר קטנה מהשיעור של האמה שהרב חיים נאי כתב בדעת הרמב״ם. הרב חיים נאי כתב בדעת הרמב״ם שהשיעור של האמה היא 48 סנטימטר. לפי מה שגילו החוקרים בדעת הרמב״ם, יוצא ששיעור של האמה זה 55 סנטימטר, דהיינו 3 סנטימטר פחות מהשיעור שמקובל בדעת הרמב״ם. אז לכן, לפי זה, בוודאי בעניינים דאורייתא, שאנחנו סומכים על שיעור של אמה או שיעור של טפח,
אנחנו צריכים לדעת לעדכן את השיעור הזה לפי השיעור הקטן. אם זה לחומרה, אם זה לקולה, אל תקל לפי השיעור הקטן, תחמיר בשיעור הגדול שהיה עד היום. אבל אם זה לקולה, אסור לך להקל באיסור דאורייתא ולסמוך על השיעור הגדול, אחרי שהתבהר שהשיעור הקטן הוא יותר נכון. ומה נפקא מינה אצלנו? נפקא מינה אצלנו בעניין של הלבוד. היום בכל ספרי הקיצורים, מה כתוב? כמה שיעור לבוד? לבוד, הגמרא אומרת, שלושה טפחים. שלושה טפחים, לפי רב חיים נאי, כמה זה יוצא? בסך הכל, אם כל טפח זה 8 סנטימטר, כן? כי הרי כל אצבע זה 2 סנטימטר. וכל טפח יש לנו 4 אצבעות, אז 4 כפול 2 זה 8. יש לנו שלושה טפחים, זה 8 סנטימטר כפול 3, זה בסך הכל 24 סנטימטר. אז צריך שיהיה, מי שעושה סוכה של לבוד, עד היום מה עשה? הקפיד שיהיה פחות מ-24 סנטימטר בין חבל לחבל, או בין ברזל לברזל, עושים את זה עם ברזל, זה יותר טוב. אגב, החבל צריך באמת להיזהר בו, יש שתי תקלות עם החבל שעושים בלבוד. אחד, שהרבה פעמים זה נופל ולא שמים לב, ואז אדם יושב בסוכה פסולה. דבר שני, לפעמים ביום טוב אדם פתאום נזכר שזה נפל, הוא רואה שזה נפל לו החוט. מה הוא עושה? הוא מחזיר את זה, הוא מתקן את הסוכה ביום טוב. הרי הסוכה היא פסולה אם אתה לא תחזיר את החוט. אתה מחזיר את החוט, אתה מכשיר את הסוכה. לכן הדבר הזה יש בו מוכשול. אם כבר אדם מסתמך על הסוכות של הלבוד, שיעשה לבוד של ברזל. רק מה שאנחנו אומרים, שצריך להיזהר, לפי השיעור המעודכן, שהאמה היא לא 58 סנטימטר, אלא האמה היא 55 סנטימטר, כמה יוצא שיעור של לבוד? במקום 24 סנטימטר, שאמר רב חיים נאי, זה יוצא פחות מ-22 סנטימטר. במדויק זה יוצא 21 סנטימטר נקודה 6. אז השיעור של לבוד, אם אדם עשה עד היום 23 סנטימטר בין אחד לשני, הוא יפסיד, אין לו לבוד, ואז אם לפחות הדפנות של הבד קשורות כמו שצריך, חזק, והן לא זזות, אז לפחות לפי דעת החזוני שהוא יצא ידי חובה. לפי דעת הרובד לא יצא ידי חובה, אבל לפחות לפי דעת החזוני שיצא ידי חובה. אבל אם הוא עשה, רצה לעשות כדעת הרובדיה, ועשה את הלבוד הזה פחות מ... סליחה, יותר מ-21 סנטימטר בין אחד לשני, אז זה כבר יותר משיעור של לבוד. ואז ממילא אין לו דופן. אם אין לו דופנות, הסוכה פסולה. אז לכן צריך לדעת, להעיר את תשומת לב, אם אדם יש לו קרובים שיש לו את הסוכה הזאת, צריך לשים לב בדבר הזה, להוסיף. אם יש לו כבר ברזלים, אז יוסיף חוט. בינתיים יעשה חוט בין ברזל לברזל, שלא יהיה לו בעיה עם העניין של הלבוד, שחלילה הוא יושב בסוכה שהיא פסולה. זה במה שאמרנו בנוגע לשיעור של לבוד בסוכות. נגיד עוד הלכה אחת עד שהרב הגיע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כידוע שיש מחלוקת גדולה בראשונים, מתי אפשר לברך ברכת לשב בסוכה. דעת רוב הראשונים, וכך פשטו את הגמרא במסכת סוכה דף מ"ו, ש ברגע שאדם נכנס לשבת בסוכה, אפילו שהוא לא אוכל כלום, יכול לברך לשב בסוכה. למה? כלשון הברכה. מה אנחנו מברכים? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשב בסוכה. אז אם אדם יושב בסוכה, כבר הוא יכול לברך לשב בסוכה. כך זה דעת רוב הראשונים, הרמב״ם, הריף ופשטות הגמרא. אבל הרבה ראשונים חולקים ואומרים לא. זה דע, בעיקר דעת רבנו תם, שמתי אפשר לברך לשב בסוכה? לא רק אם אדם יושב. אם אדם יושב לא יכול לברך לשב בסוכה. מתי אפשר לברך לשב בסוכה? רק אם אדם אוכל, כן? כמה צריך לאכול שיעור פת כדי שהוא יוכל לשב, לברך לשב בסוכה? שיעור של יותר מקבצה, כן? אם קבצה זה נגיד 50 סמק או 55 סמק, אז אם הוא אוכל 60 סמק, הוא יכול לברך ברכת לשב בסוכה. פחות משיעור של קבצה פת, או אפילו קבצה מדויקת של פת, אדם לא מברך לשב בסוכה. למה זה נקרא אכילת הרי? ועל אכילת הרי אנחנו לא מברכים לשב בסוכה. כל שכן אם אדם שותה מים או אוכל פירות, לא מברך לשב בסוכה. על יין. ככה וזה ככה המנהג. כך מרן כותב בשולחן ערוך, וככה המנהג שלנו, שמברכים לשב בסוכה, אך ורק אם אוכלים לפחות קצת יותר מקבצה של פת. אם שותה יין בשלב דלה? לא מברכים, אנחנו לא מברכים לשב בסוכה. אלא אם כן, אדם עושה סעודה אחר כך,
ואז מלא יכול לברך על הסעודה. על היין לבד אנחנו לא מברכים ברכת תשב בסוכה. זה המנהג שלנו. אפילו שאמרנו שפשטות הגמרא משמע שכל עת שאדם נכנס לסוכה מברך תשב בסוכה, המנהג שלנו לא ככה. עכשיו... מחמיר ודאי. הגמרא אומרת שזה משובח. כן, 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 אפילו שתייה. יש בזה עניין. לא, אבל יין, יין זה מספיע. יש בזה חומרה, וזה חומרה יפה. אשרי מי שמקפיד בדבר הזה, זה חומרה שקשה לעשות אותה, אבל אם אדם יש לו אפשרות כזאת לאכול אך ורק בסוכה, זה תבוא עליו הברכה. הגמרא במפורש משבחת את הדבר הזה. לא, שבאת בכוונה יין, כי יין הוא מספיע. נכון, הוא מזיג, כן, בסדר. בסדר, אבל על ההערכה אנחנו לא מתחשבים בזה. גם פת טובה בכסנין היא משביעה, ובכל זאת אנחנו מברכים, וזה מה שרציתי לדבר. מה קורה אם אדם מברך, אוכל פת טובה בכסנין בסוכה, כן? דהיינו, פת טובה בכסנין, כידוע שיש לנו שלוש שיטות, ואנחנו פוסקים כמו כל השיטות. דהיינו, זה פת שאו שערבו בה חלב או דבש או משהו מתוק, או שזה פת שמילאו אותה, כן, עשו אותה כמו כיסים, מילאו אותה באגוזים ושקדים וכיוצא בו, או אפשרות שלישית, שזה פת שנכססת, דהיינו שאוכלים אותה, שומעים רעש של כסיסה. זה שלוש שיטות שיש בראשונים, מה זה פת טובה בכסנין. מצה? מצה, בפשטות הדברים היינו צריכים לברך על המזונות בגלל שזה נחסך סבפה. רק כשבפסח המנהג שלנו לברך על זה המוציא. וזו השאלה למה. אז כבר כתבו האחרונים שבגלל שאז זה היה הלחם העיקרי שיש לנו. אין לנו לחם אחר. אם תאכל סוכה, אז לפי המנהג שלנו, מצה בשאר ימות השנה, אם זה לא בפסח, אנחנו מברכים מזונות. מי שמברך ברכת המוציא, יש לו מה שיסמוך. אבל המנהג הפשוט, שמברכים על מצות שנכססות, כן צריך לשים לב. יש מצות שהן לא נכססות. יש מצות שהן כמו פיתות. כאלו ודאי שכל השנה מברכים עליהם המוציא. אבל מצות שהן נכססות, כל השנה אנחנו נוהגים לברך על זה מזונות, למעט חג הפסח, שזה הלחם העיקרי, שאז מברכים על זה ברכת המוציא. על כל פנים, אומרים הפוסקים, מה הדין אם אדם אוכל פת טובה בכסנין בשיעור של יותר מקבצה, האם יכול לברך על זה ברכת לשב בסוכה או לא? הרי זה ספק בגמרא איזה פת טובה בכסנין נקרא לחם. אז אם אדם למשל אוכל רוגלך, שיעור של יותר מקבצה, אז לכאורה, לפי הצד בגמרא שזה נחשב לחם, הוא יוכל לברך לשב בסוכה. מה הדין בדבר הזה? נחלקו בדבר הזה האחרונים. דעת הגינת ורדים, כן? אחד מגדולי חכמי הספרדים, הוא היה במצרים לפני 450 שנה, הוא כותב שאדם שאוכל פת טובה בכסנין יותר מקבצה, יכול לברך ברכת לשב בסוכה. אבל החידה, כן? רבנו חיים דוד יוסף אזולאי, הוא חולק עליו, הוא בספר מחזיק ברכה, הוא אומר לו, אם אדם אוכל פת טובה בכסנין, מאחר שזה ספק אם זה נקרא לחם או לא, מספק אי אפשר לברך על פת טובה בכסנין ברכת לשב בסוכה. אבל מה, אם אדם קובע סעודתו על פת טובה בכסנין, מה הכוונה? שהוא אוכל שיעור של קביעת סעודה, ממילא, בזה, מאחר שהוא מברך גם המוציא, הרי הדין הוא, שאם אדם אוכל, זה דין שצריך לשים לב, הרבה פעמים לא שמים לב, אם אדם אוכל למשל, ארבעה בורקסים גדולים, כן? יש בזה שיעור של פת טובה של קביעת סעודה. אם יש לזה שיעור של קביעת סעודה, אז ממילא הוא צריך לברך את זה ברכת המוציא בתחילה, וברכה האחרונה ברכת מעין שלוש. אז מה הדין בחג הסוכות? בזה נסיים. אז להלכה, הרב"ד זכר צדיק לברכה בספר חזון עבדיה פוסק, שאף על פי שבדרך כלל אנחנו בשביל ברכה של אחרונה לברך, כלומר המוציא, בברכת המזון על פת טובה בכסנין, צריך שיעור של קביעת סעודה של 240 גרם, לעניין חג הסוכות מספיק בשיעור של שלוש ביצים, שזה 216 גרם. למה? כי יש לנו ספק ספקה. ספק שהם ההלכה כמו פשטות הגמרא ודעת רוב הראשונים, שאפשר לברך, לשב בסוכה גם בלא לאכול כלום. גם אם תאמר שכן צריך לאכול, אולי מספיק שלוש ביצים לשיעור של קביעת סעודה במזונות, ולא צריך שיעור של ארבעה ביצים. לכן הרב עובדיה פוסק שלעניין סוכות, לעניין ברכה הראשונה והאחרונה של המוציא, ברכת המזון, צריך שיעור של ארבעה ביצים כדי לברך ברכת המוציא וברכת המזון.
אבל לעניין ברכת לשב בסוכה, מספיק שאדם אוכל שלושה ביצים כדי לברך ברכת המזון. יתרה מזה, הרב עובדיה כותב בספר הליכות עולם, שגם שיעור של יותר מקבצה של בת הבאה בכסנין, אם אדם רוצה לברך על זה לשב בסוכה, יש לו על מה שיסמוך. למה? כי גם בזה יש לנו ספק סוכה. שמה הפת הבאה בכסנין הזאת היא דינה כלחם. ואם תמצא לומר שאין דינה כלחם, אולי לא צריך לאכול בכלל, בשביל ללך לברכת לשב בסוכה. יהיה רצון שנזכה, שיהיה מועדים לשמחה, הגים וזמני ששון. ברוך הבא רבנו, רבי יוסף חיים אוהב ציון. תנעים לנו מדבריך היקרים.